אנחנו נמצאים באתר בנייה של מרכז ספרות ראש ציפור. אחד האתרים המעניינים שמתבצעים היום בתחום של האקולוגיה וטבע עירוני, כולל אגם מרכזי של כשישן דונם, וטלנד בסביבות 4 דונם, תעלות מדמות פלגי מים, תעלות שמדמות יותר את הנחלים במרכז עם מים איטיים ושקטים, אזורי לכידת ציפורים, אזורי כינון, מערך של ביקור ברמה של מבני תצפית, 3 מבני תצפית גדולים ומשמעותיים. יש גם מצפורי משנה בפריפריה ומתבצע גם כיתות חוץ להסבר ולהדרכה. לפני שנתיים אנחנו נכנסנו לעבודות אפר בשלב א', בעבודות של השלב הב' נכנסנו בחודש יוני, בעבודות אפר בגבעים הסופיים של האגם, אגמים והגדות של האגם, ובמקביל הקבלן חופר את התעלות לביצוע קירות גלישה וקירות מבנים, על מנת שיהיה אפשרות לבצע את העבודות איתום. בביצוע נמצא עכשיו קו חשמל, במקביל מתארגן לביצוע קווי מים. עבודות אפר, להערכתי, אנחנו נסיים בתוך חודשיים, ותוך כשנתיים הפרויקט ייפתח למבקרים.